שלולי הרב עובדיה, רבותיי, רובנו היינו נשארים עמי ארצות. לא היינו יודעים להגיד הלכה אחת נכונה ונורמלית להבין אותה לאשורה. מי שבא ופתח לנו את התורה ושטח אותה לפנינו כשולחן הארוך, זה היה מורן רבנו עובדיה יוסף. ויוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ כפשוטו. ותדעו לכם רבותיי, מהיום שהלך הרב חשכו המאורות. אני אומר לכם, זה לא אותו עולם. תדעו לכם, יום שלפני שהרב עובדיה נפטר ויום שאחרי, זה שני ימים שונים, זה ליקוי מאורות. תדעו לכם, העולם שלנו נהיה חושך. אני אומר לכם, העולם אחר לגמרי. שהרב היה, זה היה עולם אחר, והיום זה עולם אחר. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת שהרב לא הלך, הרב איתנו. הוא פה. ודאי שזה לא כמו שהוא חי, אבל התורה שלו איתנו. אני עד היום יכול לתאר לעצמי את הרב עובדיה שהוא נפטר. אני רואה אותו חי לגמרי. אותו מול עיניי, ניצב, עומד וגם ניצב. ולא סתם רבותיי, ההילולה הגדולה של הרב תמיד תהיה בפרשת נוח. לא סתם. אלה תולדות נוח, נוח. מה זה תולדות נוח? נוח איש צדיק תמים היה בתורותיו. אמרת, אלה תולדות נוח. היית צריך להגיד, אלה תולדות נוח, שם חם ויפת. מה כתוב? אלה תולדות נוח, נוח יצחק דמי דורותיו, תעלם דרך נוח, ויולד נוח שלושה בנים. התחלת עם תולדות, תמשיך עם תולדות, אלה תולדות נוח, שם חם ויפת. מה אתה אומר, נוח יש צדיק? מה קשור עכשיו יש צדיק לתולדות? אל תכתוב תולדות. תגיד, זה היה נוח, נוח יש צדיק תעלם דורותיו, תעלם דרך נוח, ויולד נוח שלושה בנים. מה זה קשור לתולדות? אלא רבותיי, תדעו לכם, אלה תולדות נוח, נוח. התולדות הראשונות של נוח זה היה נוח בעצמו. רבותיי, אדם ידע, התולדות הראשונות שלך זה אתה בעצמך. לא הבנים שלך ולא הבנות שלך, אתה. תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים. תדעו לכם רבותיי, מרן הרב עובדיה עליו השלום, היה אלה תולדות נוח, נוח, נוח לאלה, נוח לתת. אתה אומר, הזוהר הקדוש מה פעמים כתוב פעמיים, אחרי תולדות נוח, נוח. נוח למעלה, נוח למטה. אהוב למעלה ואהוב למטה. אדם צריך לדעת, אתה רוצה לחנך ילדים, תחנך את עצמך קודם כל. זה שעשה הרב. עוסק בתורה יומם ולילה, ויהיו וכל יהודי כי נפשו ומאודו. ונותן את נשמתו לכל אחד, באהבה, בחיבה. זה התורה, שמעדנת את האדם. אלה תולדות נוח, נוח, דע לך בן אדם. אתה רוצה את התולדות הראשונים שלך? זה אתה בעצמך, תדאג לעצמך. אתם יודעים, פעם היה זה הדבר אחד, לפני שהיה לומד תורה, היה אומר, הרי אני לומד משניות הללו לעילוי נשמתי. תלמידים שלו קפצו עליו, מה אתה, הרב, חס ושלום, מה אתה עושה? אמר להם, שתקו, מה אתם חושבים שאני חכה לילדים שלי? שהם יעשו לעילוי נשמתי? אני מהיום דואג לנשמה שלי, לא מאמין, לא סומך על אף אחד. אני צריך לדאוג. אבותיי צריכים לדעת, תדאג לעצמך. אם אין אני לי, מי לי? וזה נאמר בענייני העולם הזה, יותר נאמר בענייני העולם הבא. יותר בענייני העולם הבא. כל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. זה שיהיה לך כסף, זה בידי שמיים. זה שתהיה בריא, זה... הכל בידי שמיים. אבל דבר אחד, לא בירת בידי שמיים. יהיה לך יראת שמיים, תהיה עבד השם, תהיה צדיק, תהיה תלמיד חכם, תהיה בעל מידות טובות, זה אתה בלעדה. אלה תולדות נוח, נוח. הראשון שהוא דאג לשפץ אותו זה היה את עצמו. וככה הוא זכה שהבנים שלו גם היו אחריו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אתה רוצה להצליח? אתה רוצה להצליח? תהיה ירא שמיים. תעבוד על יראת שמיים שלך. תעבוד על האמונה שלך. אמונה לא באה לבד. רבותיי, אם לא מתבוננים, לא מאמינים, שתדעו. וזה לא משנה, אם התבוננת השנה שעברה, השנה אתה לא מתבונן, השנה אין לך אמונה. תדעו לכם רבותיי, כל הזמן המוח צריך להתייגע באמונה. האמונה זה בלשון אמונים, לא תתאמן, לא תאמין. אין דבר כזה, מה אני מאמין? אני יהודי מאמין, אני יהודי מאמין. אני מכיר כאלה שאומר, אני יהודי מאמין, שומר שבת, לא. איזה יופי. ממש נפלא. אני אוהב אותך, אתה אוהב אותי? כן, אתה תרביץ לי? כן, אני פוצץ אותך למטה. לא יודע איך זה מסתדר ביחד, מאמין ולא שומר תורה, לא שומר מצוות. אתה רוצה צחוק מה... לא חלילה שאני צוחק כמו אותם יהודים, הם תמימים, בלבלו אותם. אבל מי שיסתכל באמת, מה שייך להגיד מאמין? אתה מאמין שעשו אותך בגיהנום? כן. אתה מאמין שמי שחוטא יהיה בגיהנום? כן.
מגיש שצדיק יהיה לו גן עדן? כן. יש בורא לעולם? כן. מה אתה עושה? חלל שבת. מה מקבלים מזה? גיהנום. מה אתה אומר? אני אשחה שם. אתה ברצינות מדבר? מה? מה אדם חושב? מה? אתה רואה אנשים נפטרים יום אחרי יום, בר מינן, איזה דברים. רבותיי, אדם הולך לעולם הבא. אדם הולך להיפגש עם מלך מלכי המלכים הקדוש, ברוך הוא הולך למסור ולתת דין וחשבון על כל מעשה, ואין דבר קטון כגדול שם, אין דבר נעלם ממחלה כל. אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו, מגידים לו לאדם בשעת הדין, מגיד לאדם מסכו, הוא מגיד לאדם מסכו, אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו, מגידים לו לאדם בשעת הדין. שום דבר לא נעלם שם, ואף אחד לא יכול להגיד, שמע, מי יעיד עליי? צריך שני עדים, השם שומר תורה. זה כבר התנא באבות אמר. ואל יאמר אדם מי מעיד עליי, קורות בביתו ואבניו, וקורות ביתו של הקירות, באים בשעת הדין. אתה בא, אתה עולה לשמיים, אתה רואה מלא דיקטים, מלא פלטות של גבס, מלא ברזלים, מה אתם עושים פה? מה זה? מה זה פה? זה שולל בונה? זה הולכים לסלול לך את המוח, זה כל אלה, הלא! אתה רק כמו מסרתי מצוירים, הברזל אומר, זה מחשבו חילי שבת! הברזל, אבן מקיר תזעק וחפיס מעץ יעננה. ולהפך, למדת תורה, הקירות יעידו עליך. מה אתה עושה תיקון חנוכת בית? מה זה? אתה מתקן את הקירות. בקירות האלה ספוג טומאה. מי שגר פה לפני ספה, עבירות בר מינן. איך לתקן את זה? עושים חנוכת בית. יש פה שדים, יש מזיקים. אנשים לא מבינים. שום חלוקת בית, מה זה? מביאים את המשפחה, תראו איזה בית, וואלה, וואלה, אוכלים כמה לחמניות, בלי ברכה, בלי כלום, הולכים, חנוכת הבית. חנקו את הבית. זה חנוכת הבית, זה חנקו אותו. מה זה חנוכת? מי אתה עובד? מה זה החרת הזה? 10 אנשים ישבו, יקראו את התיקון כמו שצריך, יעשו כמו... מה אתם עושים? מה? מה אנשים? עשיתי חנוכת בית? כן, בטח, כבוד הרב. הבאתי את כל המשפחה. מה עשו? עשינו על האש. איזה יופי. מה זה? איזה תיקון גדול תיקנו שם. אתה מתי אנחנו רציניים? באמת, אתה רוצה לעשות חנוכת בית, תעשה כמו שכתוב, כמו שצריך. עשיתם זוהר לבית המילה, בטח, כל המשפחה היו, מה עשו, אכלו. די, די עם השטויות. עשית לדעת שלך בר מצווה, בטח. אתה יודע איזה אולם עשינו? הניח תפילין בבית הכנסת? לא, לא היה לנו זמן. רבותיי, תגידו לי אתם, זה נורמלי, עשיתם ליל הסדר? בטח, כל המשפחה הייתה. ומה עשיתם? אכלנו לפות, אכלנו זה, אכלנו לחמניות. מה עם מצות? לא, לא השגנו. אתם שומעים את עצמכם, רבותיי, אני נשמע לכם משוגע עכשיו, נכון? אבל לצערנו הדברים האלה קורים ביום יום שלנו. אתה אוהב את השם? כן. איך אתה אוהב אותו? במה אתה מתבטא האהבה שלך? במה, מה זה לאהבה את השם אלוקיכם? חז"ל אומרים, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה. אם אתה אוהב אותי, והיו הדברים על אשר הולכים צבחם על לבביך. אתה לומד תורה? לא, אתה שונא אותי. אותו זוהר הקדוש, מן דקריב לאורייתא קריב לקודשא בריך הוא. אתה רוצה למדוד כמה אתה קרוב לשם, כמה אתה קרוב לתורה? אדירי! אח שלי, המרחק בינך לקדוש ברוך הוא משנות אור. איפה אתה, איפה הוא? קרוב לתורה? מגיע לשיעורי תורה? נרדם על הסיס ספר, נגנם בשיעור, מגיע מסכן. שואך, אתה קרוב לקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, הסטייפנר, עליו השלום, מי שהכיר אותו, הוא היה תקיף. אני אתן לך שהגה היית אז מהחלון. אתם יודעים, זה מפחיד, הוא היה, הוא נראה פרצוף שלו כמו אריה, והוא לא היה שומע טוב באוזניים, כי הוא היה אצל הרוסים שם מרוב קור, נהיה לו בעיה באוזניים. והוא היה צועק. אתה יודע, מי שלא שומע, אז הוא צועק. שמתם לב פעם מישהו ששומע אוזניות באוזניים, אתה שומע? מה אתה צועק, יאבא? לא, אני... תוציא את האוזניות, יאבא, מה אתה צועק? אני לא שומע, שאני לא שומע, אז הוא צועק, כי הוא לא שומע את עצמו. אז דפין היה צועק צעקות רמות. לראות שמיים זה היה פחד אימים. אי אפשר לתפוס מזה אנשים האלה. בי יעקב ישראל קניאבסקי, זכותי הגן בקול ישראל. אז הוא היה הולך בבית שלו. פעם מישהו הלך מתחת לבית שלו. מי שמכיר שם את רחוב רשבן. אז מישהו הולך מתחת לבית שלו. פתאום שומע צעקות. מה זה יעקב? עכשיו קוראים לו יעקב ישראל. מה זה יעקב ישראל? מה יהיה איתך? מתי תחזור בתשובה? זה עובד לבד צעים האלה, הוא יחזור בתשובה. איזה תפילה זה? תפילה זה? ככה לומדים תורה? מה זה אתה אוכל ככה? הוא צועק על עצמו, מה הוא משקיד? שלא יראה אותי רק, הוא עלה, יגיד לי מה אני עשיתי. צועק על עצמו, צדיקים טובעים מעצמם. טובעים מעצמם. זה...
רבותיי, זה לא בא לספר סיפורים לאחרים. את עצמו הוא תובע. לא בא להגיד לך מה לעשות ועם עצמו הוא שקט. הוא תובע מעצמו. כל אחד מאיתנו צריך כוונה, אתה לא עושה טובה לאף אחד. גומל נפשו, איש חסד. מישהו איש חסד הוא גומל נפשו, לעצמו הוא גומל חסד. אתה לא עושה טובה למישהו שאתה לומד תורה. אז הסטייפל היה מאוד תקיף. מאוד תקיף. יום אחד הוא נוסע במונית. נהג מונית. מזמינים אותו, פתאום הוא רואה סטייפלר בחמודו ועצמו יושב לידו. אתה יודע איזה פחד זה? אתה נהג מונית, מתייבש לך יד על ההגה. הוא רואה שלא יסתכל לי על המצח, עכשיו יגיד לי את העוונות שלי, אחרי אני אכנס בתוך העמוד. והוא נוהג, פתאום הסטייפלר אומר לו, אתה מניח תפילין? הוא כן, הרב. שורך. אתה שומר שבס? כן, הרב. מה עם תלמוד תורה? נתן לו שעגה, זה כמעט נכנס בקיר. הרב, אני הולך כל יום ללמוד תורה. הולך! אשריך! אמר לו הרב, איזה אשריך? למה לא? אתה הולך ללמוד, אתה אומר. יום יום, יום יום. מרן כותב בשולחן ערוך, שאלתי, הגמרא אומרת ששואלים את האדם אחרי המוות שלו, כמה שאלות. קבעת העיתים לתורה, נסעת ונתת באמונה. מה זה נסעת ונתת באמונה? הלו, המסע ומתן שלך שהיית קונה דברים ממישהו מוכר, היית אמיתי או שהיית גנב ושוקרן? לא, עשיתי קצת עקיצות. ישרות. במידה במשקל ובמסורה. הן לב לב, לא תשקר. מה אתה מנסה לעקוף את מי? את הבורא? אם צריך להגיע לך כסף הוא יגיע אליך, אם לא צריך להגיע הוא לא יגיע, אם אתה גונב, קדוש הוא ידאג לקחת לך את זה חזרה, וזה יכאב. בשביל מה? אתם יודעים, יש, זה כל כך אמיתי, יש אנשים שבגלל שהם תופסים משהו, הם לא מבינים שהם לוכדים את עצמם. אתה לוקח משהו שלא שכל לחדת את עצמך, אתה שובר לעצמך את העצמות על זה. הרי אם בלעת עכשיו משהו שאתה לא צריך לבלוע, בשביל להוציא לך אותו, צריך לעשות לך ניתוח להוציא אותו. בשביל מה? יש ילדים, יש להם טבע, אני הייתי ילד, הכנסתי גרעין של זית באף. הכנסתי גוגו לאוזן. כל יום קחו אותי לבטחים להוציא לי משהו אחר. הייתי מסתכרן. עכשיו אני מנסה להוציא, אני לא יכול. אתם יודעים, אני עושה ככה, וזה הולך לי לשם. יום אחד באתי הבית, יום שלישי, אחרי השיעור ביהוד, אשתי אומרת לי, לא יודעת מה יש לו, לא זוכר אם זה היה, אבינועם נראה לי. לא יודע מה יש לו, הוא עושה עם האף שלו. תראו, בואי, נבוא. מסתכל בתוך האף, אני רואה משהו בפנים. מה שמת באף? כלום. כלום, בוא נבוא. הבאתי פינצטה, אני מושך, אני רואה משטיק. הוא שם משטיק באף, עכשיו אני מושך. הוצאתי בסוף יצא עיגול כזה. אני אומר, תגיד, אתה משוגע. אומר לי, לא, רציתי לראות איך זה נכנס. אבל איך זה יוצא, גם רציתי. בודקים. הלו, אתה מכניס ליד שלך משהו שלא שלך? ייקחו לך את היד. יש קופים שרוצים לתפוס אותם. באפריקה, בכל מיני מקומות, קופים מאוד יפים. אתם יודעים איך תופסים אותם? תשמעו שיטה מטורפת. הקוף, היד שלו דקה. הם עושים חור בעץ, בדיוק באובי של היד של הקוף שיכולה להיכנס. שמים בפנים אורז, הקוף הזה מת על אורז מבושל. שמים אורז, הקוף המעבול הזה בא. הוא מגיע, הוא רוצה אורז המעבול. מכניס את היד בפנים, עכשיו שהוא סוגר את היד, לקח את האורז, הוא לא יכול להוציא, כי הבוקס נהיה גדול. אז הוא עושה, באים לתפוס אותו, במקום שהמטומטם יברח, הוא לא בורח, הוא מנסה, הוא לא מוותר על האורז. המטומטם, תעזוב את האורז, תוציא את היד, תברח. ככה תופסים אותם רבותיי, באים אליו, נותנים לו צ'פחה, פותח את היד, מוציאים אותו, לוקחים אותו. על כל העץ, תופס שתיים, שלוש קופים, מטומטמים, שמחזקים ככה. אתם הבנתם כמה אחבל לבן אדם? שחרר, תעזוב, מה שלא שלך, אל תיגע. תדע לך, דור המבול נענשו על הגזל, כי מלאה הארץ חמס מפניהם. אז ידונו את האדם על זה. למה אתה גנבת? נסעת ונתת באמונה? קבעת עיתים לתורה? המלכת את חברך? אתם יודעים, המלכת את חברך? זו שאלה ששאלו את האדם. ציפית לישועה? תגיד, חיכית למשיח? היה ברדיו, משיח לא בא, משיח לא מטלפן. מעבולים אנשים. אתה מבין, איזה אבא נמציא שיר, והם שומעים את השטויות שלו. עושים צחוק, לקחו שיר, עשו ליצנות מהמשיח, בושה וכלימה.
זה שיר של כפירה. תדעו לכם, זה שיר של כפירה. שיחלובה, מה הוא רוצה לעשות? לקרר את העם באמונה. בדרך אחורית הוא מוציא לך את האמונה מהקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, פעם מישהו אמר, תדע לך, חיים נחמן ביאליק, זה המסכן, האומלל הזה, שהיה בחור ישיבה, והתחיל לעשן סיגרות בתוך הישיבה בשבת. הוא היה תלמיד חכם עצום, תדעו לכם, הוא יכל להיות גדול דור. והיה צריך לקח אותו. אתם יודעים, הוא שר שיר. נעד נד, רד עלה, אל תפחד, מלמעלה עד למטה, רק אני, אני ואתה. זוכרים את המנגינה? טון, טון, טון. יש כזה אמובייל, נגן. נעד נד, אומר, אתה יודע מה הוא התכוון להגיד? מלמעלה עד למטה, רק אני ואתה, אין בורא. אתם מבינים מה מתחבא מאחורי המילים? נשמע שיר תמים, מלמעלה עד למטה, רק אני ואתה. לא, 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 חמוד שלי. מלמעלה עד למטה, אין אף אחד, אני ואתה. מהדרת האחורית, תכניס לך כפירה. ציפית לשמוע? נסעת ונתת באמונה? המלכת את חברך, אתם יודעים זה, להמליך את החבר, להמליך את החבר, לעשות אותו מלך, להתנהג אליו בכבוד, באהבה, בהערכה, בחיבוק, בנתינה, בדאגה. וואו! זה היה הרב עובדיה. רבותיי, הם למדו ודרשו את התורה וקיימו אותה באיברים שלהם. הרב עובדיה היה בוכה ביחד עם מי שהיה מגיע אליו לבכות, בוכה עם האלמנות, בוכה עם היתומים. יש לי גיס, עליו השלום, לפני 20 שנה בערך, נרצח הרב שמעון חדיף, מי ששמע עליו. היה בלגן בין משפחות של פשע, אז אח שלו קצת, לא משנה, אני לא אכנס, אלה הרגו את אלה, אתם יודעים שם, זה היום אתה הורג, מחר הוא הורג, בסדר רצו לפגוע במשפחה הזאת, הלכו, הרגו את ראש המשפחה. גיסי, אבא לעשר ילדים, אברך צדיק, יסוד העולם, אין דברים כאלה. מספר לכם על הסיפורים, אתה לא תאמינו. שמו לו מטען באוטו, מוצאי שבת, בום! אי אפשר לזהות את הגופה, הוא היה חרוך כולו. אלמנה עם 10 ילדים, בת 40, הרב עובדיה בא לנחם אותה, הוא בכה ביחד איתה. אי אפשר לשכוח את זה. אתה ראית בן אדם, לא בא, שלום, אני נציג המשטרה, אנחנו משתתפים בצערכם. לא, לא. מה זה שיתופי מבואות? מה זה, איך משתתפים בדיוק? הולך. לא שאני בא חלילה לזלזל במישהו. אנחנו לא במדרגה הזאת. תהיה נציג, רק מה אני רוצה להגיד לכם. תהיה נשיא משטרה, תהיה ראש הממשלה. בחיים, בחיים, תעשה סלטות בעביר לך ללב כמו של תלמיד חכם, של גדול דו. בכה. נחם אותה, דיבר על ליבה. אי אפשר לתאר את זה. אי אפשר לתאר את זה. המלכת את חברך להיות נושא בעור עם חברו, להרגיש אותו. לחבק אותו. לתת לו להרגיש הצרה שלך היא הצרה שלי. אבל אחד השאלות ששאלו את האדם זה, קבעת עיתים לתורה. ומרן כותב בשולחן ארוך שצריך אדם לקבוע עיתים לתורה שאת אותו שעה לא יחליף בשום פנים ואופן. וגם יהיה סבור להרוויח, שימו לב למילים של מרן, יהיה סבור להרוויח באותה שעה רווח גדול, לא יחליף את השעה, שב תלמד. שמעתם מה זה נקרא לקבוע עיתים לתורה? לא זז. והגמרא אומרת, שהיו תנאים שהיו לובים ומשלמים. זאת אומרת, אם באמת אין לו ברירה והוא היה צריך לנתק את הזמן הזה, חייב אחר כך להשלים את השעה הזאת שהיה לך ביום, חייב להשלים. וואי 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 וואי, אומר לו הסטייפלר לאותו נהג מונית, מה קרה שאתה אומר לי שאתה בוכה, למה אתה בוכה? הוא לא הרב, הגמרא זה כמו כדור שינה. אומר לו, מה? אומר לו, אני מגיע לשיעור כל יום, כן. אבל כל מה שהשיעור מתחיל, נרדם. על הגמרא, המוח שלו, הפה שלי פתוח ככה, אתה בא, אתה רואה? כל הדפים שלי יש להעלים עיגולים של רוק. אני פתחתי בית חרושת לייצור טל של דחייה. כתוב בחז"ל, שהטל של דחייה, לעתיד לבוא, מי שלמד תורה יקבל טל של דחייה, קום בתחיית המתים שלו, לא. מי שיש לו טל של תורה, טל תורה מחייהו, מי שאין לו אין טל תורה מחייהו. מה זה טל של דחייה? אומר המדרש, אותו רוק, שאנשים נרדמים על הספר, ויוצא להם הרוק הזה מרוב שינה, הרוק הזה, השם עושה מזה טל של דחייה ומחיה אותם בו. טוב, אז עכשיו כל אחד יגיד, בוא נה, חייב להירדם בשיעור, איך אני אצר טל? אל תייצרו לי טל, שבו תלמדו, הכל בסדר, אל תדאגו, יש כמויות של טל מלא.
אבל כל אחד ידע, כי תל אורות תלך וארץ רפאים תפין. רבותיי, הוא בוכה לסטייפלר. אתם יודעים מה סטייפלר אומר לו? תקשיבו טוב, רבותיי, סטייפלר. סטייפלר לא מחלק, אין אצלו כזה דבר, חלק קופלמנטים בחינם. אמר לו, הסטייפלר, אני מקנה בך. זה כמעט עשה חריקה. מה אתה מקנה בי? אני בוכה. אמר לו, תדע לך, אשריך, אתה חייב לברך אותי. אתם יודעים מה קורה לאחד כזה סטייפלר, אומר לך, תברך אותי? אתה מת באותו רגע. מה אני אברך אותך? אני האחרון שברכתי אותו, קברו אותו שבוע שעבר. הרב צוחק עליי, צוחק! לא, הרב לא צוחק. אמר לו, אני אומר באמת, טוב, פעם אחת בצער, מ-100 פעמים שלא בצער, ואתה כל יום בצער, ועם כל זה אתה ממשיך לבוא, אשריך! הלימוד שלך ענק, בשמיים אוהבים אותך. סטייפלר כמה היה פרוש מהעולם הזה, הוא לא ידע כלום, חוץ מגמרא, לימוד תורה, הוא לא ידע שום דבר. לא שלא ידע כלום, אלא אנשים הכי חיים בעולם, שאל אותם, כל נושא הוא פותח לך. הוא פעם יושב באוטו, מישהו לקח אותו עם האוטו, סטייפלר רואה, בזמנו לא היה מכוניות עם גיר אוטומט, כולם היה גיר רגיל כמעט, מי שהיה לו רכב אוטומט היה נחשב, אז הוא נוסע, וכל רגע הרב עושה, סטייפלר אוטו מעביר הילוכים. סטייפלר אומר לו, אתה תחזיק את ההגה, אני אערבב לך את הדלק. לא, אל תיגע, זה לא מעטפים דלק. אבל בואו נתפוס קצת. איפה האנשים האלה מונחים? הרב שח, סטייפלר, הרב שטיינמן, מרן הרב עובדיה, הרב בן ציון אבא שאול, עליו השלום, הרב עזרא עתיה, הבן ישחי, הבבא סאלי, הרב כדורי. אתה מזכיר את השמות שלהם, אתה מתעלף, כאילו, בואי נה, איפה האנשים האלה אחזו בכלל? ואיפה אנשים זרוקים לך באיזה שטויות? שמע, בן אדם, אם לא תעסוק באמונה, לא תגיע אליה. אמונה לא נופלת עליך מהשמיים. הפוך, רבותיי, כל יום שעובר בלי לימוד מוסר, בלי להתחזק באמונה, אתה מדרדר והולך ומאבד את האמונה. כי העולם הזה גורם לאדם לשכוח את הקדוש ברוך הוא. העולם מלשון העלם, כך אומר המהר"ל. העולם מעלים ממך את הקדוש ברוך הוא, מי שלא מתבונן. מי שמתבונן, אשרה ואשרה חלקו. אתם יודעים, הרב שך, עליו השלום, אומר, למה הקדוש ברוך הוא עשה את התפוז, או את התפוח, כל הפירות, כשהם עדיין לא בשלים בצבע ירוק? שמתם לב, כל פירות הבוסר, אין דבר כזה בוסר, בוסר זה רק ענבים בישול הגמרא, ענבים שלא בישול נקראים בוסר, שאר פירות לא נקראים בוסר, אבל שם מושאל, בואו נקרא להם פירות בוסר, שלא הבשילו. למה הם בצבע ירוק? ואחר כך פתאום המנגו נהיה סגול ואדום, והתפוז נהיה צהוב או כתום, והשקולית נהיה צהובה, כל אחד מקבל את צבעו. אומר הרב שח, עליו השלום, דע לך, אתם יודעים, פרי לא בשל, אסור לאכול. זה לא בריא. יש בפנים חומר רעיל שנקרא סולניום. זה חומר מזיק מאוד. יש הרבה אנשים לא יודעים, תפוח ירוק, תפוח ירוק זה תפוח לא בשל. תפוח אדום, קיבל את הצבע שלו. יש כאלה חושבים שיש גם בירוקה וגם באדומה. קשקוש בלבוש. יש גם בה בשלה וגם בה לא בשלה. גם בה בשלה היא אדומה, הירוקה היא לא בשלה. והירוק לא בריא, נשמה, לא אוכלים. שתבין. שאנשים חושבים שזיתים ירוקים, זיתים שחורים. קשקוש בלבוש. זיתים שחורים לא יתבשלו על העץ, תשאיר אותו על עץ ושיהיה שחור. אין דבר כזה. כל הזיתים נהיים שחורים. רק כתפו אותו לפני הזמן. אומר הרב שח, עליו השלום, דע לך. השם ידע שהעץ, כשהפרי שלו ירוק, הוא מזיק. מה הוא עשה? עשה אותו ירוק בצבע של העלים כדי שלא תראה אותו. שלא תראה אותו ולא תיקשל בו, שלא יזיק לך. אתה יודע מה עכשיו? כשהוא מגיע לבשלות, הצבע שלו בולט, אתה רואה אותו בולט בין העלים, עכשיו תיקח, תאכל אותי. מי עשה את זה? מה זה, זיקית, משנה צבעים? שתבח שמו לעד. עץ פרי, עושב פרי למינו אשר זרעו בו על הארץ. מישהו מכם פעם קנה מחשב שיש בפתוחו זרעים שיגדל לך מחשב חדש בהמשך? יש כזה? או אולי ימצאו עכשיו אוטו, אולי טסלה, נזרוק להם את הרעיון, שלאט לאט שהיא תוציא זרעים ואחרי שהיא תמות שיקום הבן שלה. טסלה, בן טסלה. יש? אין, לא היה ולא יהיה. מבטיח לכם. אין. הקדוש ברוך הוא עשה עץ פרי עושה פרי. תראו את כל המחשבים בעולם שאתם רוצים, קחו אותם. אנשים עושים כל מיני
לוחות זיכרון או איזה ג'וק שמכיל בפנים נתונים. כמה נתונים יכול להכיל הג'וק הזה? רבותי, הקדוש ברוך הוא, בתוך כל פרי יש מלא זרעים. סום סום, יש לו תרמיל, כל הצום סומים זה זרעים. תרמילים של השועית, של החומוס, הכל זה זרעים. תראו את הזרעים שיש בתוך התפוז. בתוך הקלמנטינה, בתוך מה שאתה רוצה, בתוך העגבנייה, בתוך המלפפון. עץ פרי עושה פרי למינו אשר זרעו בו על הארץ. בתוכו יהיה כבר את ההמשכיות. יפלו הזרעים. ואיך העץ יודע להעיף את הזרעים שלו למרחקים, ישתבח שמו לעד. רבותיי, אתם יודעים שהייתם פעם בתוך המשמש, איזה גוגו יש? מי לא פה לא שיחק גוגוים? מי שלא שיחק גוגוים צריך לשלוח אותו למועדון חצב. חוסר צעצועים בילדות. מה זה גוגוים? לא שיחקת? מה אתה מבול? ראיתם פעם את הגרעין שיש בתוך הפרסק? יש לו וחד על חמה מסביב. ראיתם? אתם יכולים לפתוח אותו? נראה אותך גבר. תפתחו את הגוגו, נראה אתכם. צריך לשבור אותו. איך הוא נכנס בתוך האדמה, הוא נפתח. הוא חייב להיפתח ולצאת מבפנים. הקטע הרך, זה הגרעין שממנו יוצא. המעטפת זה רק שומר. אתם יודעים איך? בתוך האדמה יש חיידקים מיוחדים שהתפקיד שלהם לאכול את המעטפת והם גורמים לו להיפתח. מעניין מי שלח אותם. יום, שלחו להם פאקס. חבר'ה, היום אמור להגיע גוגו. גוגו מגוגו. תגיעו מהר. והשתבח שמו לעד זה נפתח. ויוצא לך פה עץ הפרסק, ויוצא לך עץ מישמיש. מי עשה את זה? זה נהיה לבד, היה פיצוץ, it's a long story. אוקיי, עוד מטומטם לאוסף. רבותיי, תקשיבו לעצמכם, תפתחו תפוז, ואני תמיד אומר את זה, אפתח תפוז אח שלי. תראה איך הפלחים מסודרים יפה. תפתחו את הרימון, כמה הוא יפה, מה היה ראש השנה. אתם יודעים איזה יופי, הפרי הזה, איך הוא מסודר? איך הגרעינים של הרימון מחייכים אליך ככה? מלא גרעינים! תפתחו את התאנה, תראו כמה גרעינים, תראו מה זה, תראו את הגרעין של התבר, כמו בטון. אותי זה יורד לאדמה, יוצא ניצן, ובתוך הזרע יש את כל הנתונים של העץ. איזה גובה? יהיה לו עיניים כחולות או לא יהיה לו עיניים כחולות? הכל בתוכו. איזה צבע, הפירות שלו, איזה טעם יש להם, איזה גובה העץ, מה חוסנו של העץ. בול! אחד על אחד. בכל גרעין. איך זה נהיה? רבותיי, תחשבו על זה, זה מטורף! הגרעין, העץ לא גדל באדמה עד שהגרעין לא נרכב, רק אחרי שנרכב הוא עולה. לוקחים חיטה, שמים באדמה, היא נרכבת, והשתבח שבוע לעד, יוצאים לך שיבולים. הגמרא אומרת, מסכת סנהדרין, פרק חלק. עתידים צדיקים לקום בתחיית המתים במלבושיהם. הוא יוצא עם חליפה חדשה. מהאדמה. אומרת הגמרא, ואל תתמה. מה אתה אומר? מה אתה מדיבל? הרי חיטה שנקברת ערומה, ויוצאת בכמה מלבושים. איך שותלים את החיטה? עם כיסוי? יש עליה... כלום, שמים באדמה. ותראה כמה מלבושים היא יוצאת. איזה יופי. הצדיקים נקברים עם מלבושים, נכון? לא קוברים אדם ערום, קוברים אותו עם תכריכים. צדיקים שנקברים עם תכריכים, לא כל שכן שיקומו במלבושיהם, מראה מפורשת. העולם שלנו מדויק, ושמעו, תחיית המתים, איך מת יקום? תגיד לי, ואיך אתה קם בבוקר שישנת, מתי אתה מת? מה יותר נס? תגידו לי אתם, מה נס יותר גדול? שתגיע אנשים. מה נס יותר גדול? מישהו שאף פעם לא היה פה, פתאום הוא יוצא החוצה? בוקר טוב עולם. מי זה? תינוק. איזה הוא חכם? הרואה את? הנולד. ראית תינוק? מרן הרב עובדיה עליו השלום. היה אומר פעם, הגמרא אומרת, קוראים לאישה חכמה. חכמה זה מיילדת. הוא אומר, למה קוראים לה חכמה? הוא אומר, כי כתוב איזה הוא חכם, רואה את הנולד. מי הראשון שראה את התינוק? היא, אז היא חכמה, היא רואה את הנולד. היא רואה את הנולד. אם היינו מבינים מה זה נס, היינו מתעלפים שהיינו רואים תינוק נולד. חשבתם על זה פעם? טיפה של זרע. בטיפה הזאת, רבותה, יש מלא זרעים. זה מזערי, זה אחד ל. ממשהו קטן כזה, אפס, מאופס. נכנס לתהליך בתוך הרחם. והוא מתפתח. תחילתו כראשן, אומרת הגמרא. והוא מתחיל לפתח ראש.
מוח, עצבים, רגליים, ידיים, לב, כליות. לאט לאט, רבותיי, בהמשך מתחילים כבר לצאת גם ציפורניים. מי עשה את זה? רבותיי, הכל יוצא סימטרי. היה יוצא ילד, יד אחד פה ואחד נשארה לו פה למעלה. עם יד אחד הוא עושה לך שלום מפה, פתאום זאת כבל מעריך לשם. סימטרי, בול. תמדוד שתי ידיים של תינוק, בול. מה? זה לא מדויק! למה? מה? זה היה בבית חרושת? מי הבטחת שזה יהיה מדויק? הם באים מטענות גם. מי עשה אלה? אהבל! מי עשה לו חמש אצבעות ברגליים? גוליית יצא שש שש עם מה חייץ מו. היה עושה, תביא לי שש קולה. שש אצבעות ברגליים למעבול הזה, שש אצבעות בידיים, תרנגול הודו. אתם שומעים על מה אני מדבר איתכם, רבותי, עולם מטורף. תראו את השיניים שלכם, איזה מדויקות. דרך כל שן, תוחנות, ניבים, חותכות. מי עשה את זה? תראה לך שהיו צריך פה, השפיצים האלו פה. היית יותר מישהו ביס, היית עושה לו חור. אתה בא לאכול, אתה לא מסתדר, אני אומר לך פה חורים בשפתיים. הכל כל כך מדויק. איך הכל מסודר? מי עשה אלה? מי עשה אלה? שיניים חלביות, שיניים פרווה, שיניים... תגיד לי, מה זה מערכת כלים של מטבח? למה קוראים להם חלביות? מישהו יודע? רש"י אומר, כי זה שיניים האלה, התינוק יונק חלב. ולמה תינוק לא נולד עם שיניים כמו עשיו? עשיו יצא? ישר רצה לנשוך. למה אדם לא יוצא עם שיניים שהוא נולד? אומרים חזל, כי אחרת כשהיה נועק מאמא שלו, היה נושך אותה. אז לא שים לו שיניים. תינק, תינק, יהיה מעבוד, שלא תעשה כאבים לאמא שלך. הוא ינק, ייתן לה ביס, מסכנה זאת, תקפוץ לתקרה, תגדל, בשביל זה קוראים שיניים חלביות, הן גדלות איתו אחרי החלב. כמה עולם יש לנו מדויק, ריבונו של העולם? כמה? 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 כל בעל חיים קיבל בדיוק את מה שהוא צריך, לא פחות ולא יותר. האדם קיבל בדיוק מה שהוא צריך, את הראייה שהוא זקוק לה, את השמיעה שהוא זקוק לה. יש מישהו אחר? אח שלי, איך אתה רואה בלילה? ירחם השם, ישמור ויציל. אתם עוד לא ראיתם מה זה לילה. אתם רגעים ללילה פה בעיר. תכנסו פעם לשטח. בלילה, שלילה שאין ירח. אתם מתחילים להבין מה זה חושך. I am blind. לא רואה כלום. אח שלי, יש כאלה עופות שרק אז מתחילים לראות הכי טוב. יש להם שפנפנים, ראיית לילה. כוס, תנשמת, ינשו. הגמרא אומרת, יש בעל חיים אחד, עוף שנקרא רעה. הוא עומד בבבל ורואה נבלה בארץ ישראל. מה אתם אומרים? מה? עיראק, הוא עומד בבגדד, על המוח של סדאם חוסיין, מסתכל פה, רואה נבלה, מגיע לפה. נותן אחד איזה גיחה עם הכנפיים שלו, הוא שט על אוויר חם. הם לא מתאמצים אפילו, נותן כמה כאלה, מגיע לאוויר חם, זרבי אביב חמים, הוא עושה לך, הוא עושה לך עם מטוס קרב פעלולים, בוא תעשה איתי סיבוב, אני אראה לך מה זה. תסתכלו על ניצים, על אייטים, תראה מה הם עושים באוויר, אתה משתגע. מי ברא אלה? מאיפה למדו לעשות מטוס אם לא מהם? מי עשה את כל זה? יתוש קטן, זבוב, ריבונו של עולם, לעצור שנייה! דור המבול לא רצו להסתכל. דור המבול לא רצה להתבונן. רבותיי, בדור הזה יש אנשים שנשארים בדור המבול. כן, הם לא רוצים להתבונן, לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. מרן הרב עובדיה בא ופותח להם את העיניים, לפקוח עיניים עיוורות, לפתוח להם, להסביר להם, הלו, ראו מי ברא אלה. ראו מי ברא אלה, שמע ישראל, שמע ראשי תיבות, שאו מרום עיניכם. תרים עיניים למעלה. תסתכל. מה זה להרים עיניים למעלה? תגביה את הלב שלך לכיוון מעלה, לכיוון הקדוש ברוך הוא, ולנסות להתבונן בבוראים המופלאים של הבורא יתברך. עכשיו מתחיל חורף, אה? איזה קור? ימלא. איזה קור? איזה קור? זה קור זה? פה בארץ אני שואלים, שמה, אני קפאתי למוות. קפאת למוות. כמה מעלות? תשע. חבר'ה, יש אנשים, מרן הרב עובדיה סיפר, אנשים נסעו להרגוואי, לאיזה חורים בעולם של קור רמים, הם אמרו לרב, הרב בחוץ, היה 35 מעלות מינוס. אתה יודע לאיפה היינו נכנסים? מספרים לו השוחטים. אתה יודע איפה היינו נכנסים כדי להתחמם? אמר לו, איפה? למקפיא. אמר להם, למה? אמר במקפיא 15 מתחת לאפס, בחוץ 35, היינו מתחמים במקפיא. אמר הרב, כמה מעלות טובות למקום עלינו. פה יש מעלות, שיר למעלות, נסע עיני אלה הרים. אתם חושבים, רבותיי, באלסקה? בקוטב הצפוני?
65 מעלות מינוס. יושב לך שם דוב הקוטב הצפוני בטבע לבן, שוכב על הגב ועושה ככה. תגידי, לא קר לך? איזה קר, חמסין היום. רבותי, תראה איזה 65 מעלות מינוס, אני עושה לך ככה, האוזן שלך עפה. עף לך האוזן, ככה עף לך עף. מי יכול לעמוד שם? שנייה, אתה מקבל היפותרמיה, אין מצב, אתה חייב כל הזמן להיות בתנועה. זה שוכב, ועוד מה? לא מספיק. הוא רוצה לאכול, הוא קופץ לתוך המים הקפואים, צולל מביא דג, הוא מתנער, ואוכל, לא קר לך? איזה קר, המקווה חם היום. לא יודע, לא, זה לא מקווה קר, זה לא מספיק. אנחנו שומרים מקווה ארי קפאתי. איך כנס שם, כנס. כנס שם, מה יקרה לך? מישהו יראה לי פעם סרטון, ממטרה, לא כזה קור, 30 מעלות מינוס. ממטרה זזה, משפריצה מים, תאורים עפים קוביות קרח. זה באוויר כבר נפח. אתה מקבל בתוך הראש קוביות קרח. אתם מבינים איזה קור? אתה יורק באוויר, זה קרח. איך הדוב הזה חי שם? איך? איי, רבותיי, הקדוש ברוך הוא יצר לו שכבה של שומן 20 סנטימטר ופרווה מטורפת, ולא, אין לו שום תחושה של קור. הוא מסודר להפליט. הוא לא מחליף מעיל, לא מחליף קולקציה, הוא כל הזמן אותו דבר. יש לו צבע לבן בצבע של השלג, הוא מוסווה היטב, חי כמו לורד. מי נתן להם את תנאי המחיה הללו? תגידו לי אתם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שאם אנחנו נפתח את העיניים שלנו, אנחנו נתאהב בקדוש ברוך הוא. אנשים מתאהבים לך באיזה צייר. וואו, איזה צייר, איזה יופי. תשמע, אני אומר לך, יש לו תמונות, אתה יכול לגעת בהם. בא לך למשש אותם. נכון, זה מפליא? בטח זה מפליא. אומרת הגמרא, אין צור כאלוהינו, אין צייר כאלוהינו. צייר יכול לצייר. מה זה ציור? הרבוב של צבעים שיצר לנו צורה. אומרים חז"ל, אין צייר כאלוהינו. הצייר יכול לצייר, הוא יכול להכניס חיות, נשמה בתמונה שלו, יכול לגרום לדמות שבתוך התמונה לצאת החוצה? לא. רבותי, הקדוש ברוך הוא לא רק צר צורה, אלא צר צורה בתוך צורה. אמא, ובתוך הבטן שלו מצייר עוד אחד, ומשם יוצא בן, ואם זה תאומים, תאומים, שלישייה, שלישייה. היה איזה רוסי אחד לפני כמה זמן, שמעתם? נולד לו עשירייה, מחפשים אותו עד היום, הוא ברח. איך שמע שנולד לו עשירייה, ברח. אתם יודעים, היה אחד, הגיע לבית חולים, אתם לא שמעתם את הסיפור הזה? היה אחד, הגיע לבית חולים. ישב, הוא רואה כמה אבות מחכים שם, 4 אבות נזיקין. זה מחכה ללידה, זה מחכה ללידה, כל אחד מחכה ללידה. יוצא הרופא, הלו אדוני, מזל טוב! מה? נולד לך שלישייה? לא! בואי נה, אני גר בגבעת השלושה. חזק וברוך. צער שני, אדוני, מזל טוב, נולד לך רביעה. מה? בואי נה, אני גר בקריית ארבע. שמיניה, בואי נה, אני גר בקריית שמונה, לא להאמין. פתאום רואים אחד בורח, אומרים מה קרה? אומר, אני גר במאה שערים. ברח הביתה, שנגידו, נולד לו מאה. הביא ככה, אתה מביא רכבת, ברח. זה גם שמע, נולד לו עשירייה, ברח הרוסי. זה עד היום מחפשים אותו, לא יודעים איפה הוא. ברח, אמר, 10 תשריתם לבן. 10 ילדים, אתם יודעים מה זה? זה עכברים זה. מה זה זה? שתבח שמו ויתעלה של הקדוש ברוך הוא. כמה אדם צריך להתבונן ולראות את מעשיו של הקדוש ברוך הוא. להתבונן ולהתבונן ולהתבונן, ועל דור המבול, רבותיי, לא ידיעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. במקום שיראו את הטובה שהשם העניק להם. אורך ימים. 969 שנה חי מתושלח. 930 שנה חי אדם הראשון, אנשים שם, תוחלת חיים 900 שנה, אתם חושבים על המספרים האלה? רבותיי, בן אדם חי 150-200 שנה, אומרים, מסכן, מת בדמי ימיו. לא ראה כלום, הוא לא הספיק להתחתן אפילו. מה זה 200? וכולם, רבותיי, הוא נראים אותו דבר. בן אדם בן 900, וילד בן 15 נראים אותו דבר. אותו בלורית, אותו צבע הפנים, אין קמטים, אין כלום. אין כלום, אותו דבר, אותו שרירים. אין קמטים, אין נשירה בשערות, אין צבע לבן בשערות, אין כלום. זקן וצעיר נראים אותו דבר. בן כמה אתה? 900. והוא? 15. תזכיר לי עוד פעם, מי בן 900 בן 15? התבלבלתי. אמר לו, אני 900, הוא 15. אתם שומעים על מה אני מדבר איתכם? זה מטורף. לא היה להם כאבי ראש, לא היה להם שום חולי. לא כאבי שיניים. חז"ל אומרים, שום חולי.
מוצלחים בכל מכל כל. אתה מקבל חופש מהעבודה כמה זמן? אם יצאת לשבוע, וואלה, קיבלתי שבוע, שבוע, חודש, אתם יודעים כמה זמן מקבלים חופשה? אומרת הגמרא, הם היו זורעים אחת ל-70 שנה. פעם ב-70 שנה זורעים, 70 שנה חופש. לאן אתה יוצא לחופשה? נראה, נתראה עוד 70 שנה, אני עושה סיבוב, נחזור, נראה אותך. 70 שנה! אתם קולטים על מה מדובר? הכל טוב! אז על מה? אומרת הגמרא, דור המבול באותה טובה שהטיב להם, הקדוש ברוך הוא, עם אותה טובה הם הלכו ומרדו בו. הם כל כך הרגישו עליונות, עד שהם אמרו, ויאמרו לאל, סור ממנו, ודע דרכיך לא חפצנו. אל תתערב בעולם, אל תעזור ואל תפריע. בר מינן. כל כך הרגישו עליונות. כל כך הרגישו חסינות. אבל אתם רואים את הקדוש ברוך הוא, הנה הנה, הוא מטיב לכם. הוא יטיב, הוא מטיב, הוא יטיב. הכל זה הוא. למה לא תגידו תודה? למה לא תגידו תודה על הטוב? לא, הוא מייחס את זה לעצמו. זה לא השם, נראה לך? זה טבע. תראו לאן אנשים הגיעו, אחרי המבול אפילו, רבותיי, אחרי המבול. מה אנשים אמרו? יש פה בעיה רצינית בטבע. חייבים לעזור לטבע. מה? אמרו, ירד מבול. אתם יודעים מה זה מבול? זה לא בגלל... נראה לכם שזה באמת בגלל עבירות? שטויות, מה קשור בעבירות למבול? זה תופעה טבעית. אחת ל-1500 שנה רקיע נופל. בואו נעשה פיגומים להחזיק את הרקיע. שזה בנו את מגדל בבל. שמעתם? מדענים. מעדנים, מעדן ג'וקו, מעדן וניל, מעדן זה. כל מיני מעדנים. קוקו. רקיע נופל. היו פעם אומנים, באו לתל אביב, אמרו, השמש מזדקנת. השמש מזדקנת, אוי ואבוי, אם זה כשהיא מזדקנת, אנחנו הולכים למות מחום, מה יקרה אם היא הייתה צעירה, היית שומע כמו בשל של היתושים, פסו, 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 כולם נשרפים. הלכו לילה שלם, כל האומנים בתל אביב ישבו, ושרו שירים לשמש. שהשמש עולה, לא, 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 היא עולה בגללה, בטח בגללה, אז בגללך, אבל. תנו לשמש לעלות, תנו לשמש, תנסה לעצור אותה, תגיד אל תעלה, נראה אותך גבר. מה זה תנו לשמש לעלות? מה זה הטמטום הזה? תנו לשמש לעלות, למה אתה יכול להגיד לה לא לעלות? היום את לא עולה, ניקח אותך. מה, מישהו יכול להתעסק עם הגודל הזה? תגיד, אתה משוגע? השמש מזדקנת. שום דבר לא מזדקן, רבותיי. אנחנו מזדקנים. אנחנו עושים את העולם במעשה ידינו. דור המבול ניסו למצוא כל מיני פירושים למציאות. הכל להבין חוץ מלהכניס את הקדוש ברוך הוא באמצע. וזה מה שאתם רואים היום לצערנו, כל מיני אנשים בממשלה הזאת שמנסים להזיז כל הזמן את הבורא מהעולם. הכל להסביר לפי טבע והכל להסביר לפי... רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה הכי פשוטה בעולם. תגידו לי אתם אם זה יכול להיות. נוח אומר להם 120 שנה כבר. 120 שנה הוא בונה טבע. למה? כשהוא לא יכול לעשות רשי, הוא אומר, רווח והצלה לפניו יתברך, בשני יכול לבנות את הטבע. שלא נס בשני היה טבע. למה צריך לבנות את 120 שנה? כדי ש-120 שנה, אנשים שאלו אותו, מה אתה עושה? יהיה להם עתיד לבוא מבול, תחזרו בתשובה. יהיה להם זמן, ואז יחזיר אותם בתשובה. אחד. רבותיי, אתם חושבים על זה? 120 שנה, נוח לא מצליח להחזיר אחד בתשובה. מי שנכנס לטבע זה נוח, אשתו, בניו, ונשות בניו. 8 אנשים. נוח ואשתו, 3 בנים שם חם ויפת, ועוד 3 נשים, 8 אנשים בטבע. איפה כולם? סוחים על הגב. לכיוון הג'ורה. מה? הם אמרו לנוח, איזה מבול, תגיד לי, איזה חזקים אנחנו? אם ירד מבול, אנחנו נסתום את ארובות השמיים עם הידיים שלנו. אתם יודעים איזה גודל הם היו? כולם ענקים. יצא מהאדמה, נסתום עם הרגליים. זה נורא כפשוטו דרק, הם היו גם כל כך בקיאים בחוכמת הקבלה, הם ידעו להשתמש בשמות קודש. תבינו על מה אני מדבר איתכם, אנחנו נעצור הכל. מה, אתה נורמלי? אבל אתם שוכחים שהשלטר ביד של הבורא האבלים. אומרים לו, לא יהיה מבול, נוח, אתה לא מבין, אנחנו מדי חזקים, הוא לא יכול עלינו. רבותיי, זה לא דור כמו שלנו, שעוד צריך להוכיח לבן אדם שיש אלוקים, שהוא ברא את האדם. זה אנשים שראו את אדם הראשון, שתבין על מה אני מדבר איתכם. זה סמוך ונראה עליהם. הם ראו את אדם הראשון. הם היו, מכירו את האנשים הקרובים לאדם הראשון שהוא יציר כפיו של הבורא. אין לו אבא ואמא. לא צריך איזה הוכחות עכשיו לעשות. אחד ועוד אחד או שתיים, הנה! רבותיי, גם הם כפרו.
ברמות שאנחנו לא יכולים לתפוס אפילו. אני אשאל אתכם שאלה. נוח בנה טבעה, הוא צריך להביא את כל החיות אל הטבעה. איך הוא יביא לטבע את כל החיות? מה הוא יצא עכשיו לאפריקה, יביא יתושים, יביא גמלונים, יביא חסילונים, יביא צפרדעים. כל המינים צריך להביא. אם יש 360 אלף סוגי חיפושיות בעולם, צריך להביא 360 אלף סוגי חיפושיות לטבע. כל אחד זוג זוג. שתבינו על מה אני מדבר אתכם, אותה אין בעל חיים שנכנס לטבע. אפילו שדים נכנסו לטבע. כל סוג של בעל חיים היה בטבע. אפילו אמת ושקר, השקר חיפש בן זוג להיכנס לטבע. כולם נכנסו. איך נוח הלך הביא את כולם? תגידו לי, אה? לא, הוא לא הביא אותם, הוא לא יכול להביא אותם גם אם הוא רוצה. בעצם היום הזה באו אל נוח אל הטבע. מי בא? מהבהמה הטהורה, שבעה שבעה, כדי שיוכל להקריב קורבנות, ומהשינה לטהורה, שניים שניים, איש ואשתו. פתאום אתה רואה מגיעים, פיל ופילה, קרנף וקרנפה, דוב ודובה, שתיהם מגיעים, מגיעים לך רבותיי, היפופוטמים, תנינים, לפי הגודל. אתה רואה, הולך ומתקטן. אתה מתרום, רואה לאט לאט כבשים, פרים, באפלו, פרים, כבשים. לאט לאט אתה רואה יותר קטנים, יותר קטנים. רבותיי, וזה שיירה אחת, לתוך הטבעה, שניים, שניים, מסודרים. מי שלא ישחית דרכו על הארץ, הורשה להיכנס לטבעה. מי שישחית דרכו, נשאר בחוץ להישחט. ודרך אגב, זה אחד ההסברים שאם אומרים שהיו באמת דינוזאורים בעולם, אילו היו, יכול להיות שכן, הם הושחתו כי הם השחיתו דרכם על הארץ. להם לא הורשה להיכנס לטבע. רק מי ששמר על עצמו ולא התערבב מין בשאינו מינו, נכנסו לטבע. רק חיות חרדיות נכנסו לטבע. שתבינו. אתם מבינים על מה אני מדבר? ואתה רואה פתאום לאט לאט זה הולך ויורד, ואתה רואה נחשים, ואתה רואה חיפושיות, ואתה רואה פשפשים, ואתה רואה עלוקות. כולם נכנסו לטבע. אני שואל אתכם שאלה רבותיי, בן אדם לא מאמין במה שנוח אומר. אתה רואה כזאת תהלוכה. אתה לא חוזר בתשובה? עזוב אותך, נוח עשה איזה כישוף, הוא הביא את כולם לפה. רבותיי, אנשים ימצאו לכל דבר הסבר. יש מכחישי השואה. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? שואה לא הייתה לפני 2,000, 3,000, 5,000, 6,000 שנה. שואה הייתה לפני 70 וכמה. איפה אנחנו? רבותיי, תבינו על מה אני מדבר. מכחישי שואה יש לך. עוד מעט יהיו אנשים שיכחישו שבכלל היה אחד שקראו לו אריק שרון. הכל מכחישים. רבותיי, מכחישי שואה. יש אנשים תשמע, היה קריאת ים סוף, היה קריאת ים סוף, תשמע, זה מדעי היום. הם רואים הכל, הם ראו מרכבות של המצרים, יש פפירוסים, יש הכל. אז מה הם אומרים? תראה, היה קריאת ים סוף, אבל זה לא נס. זה מהלך טבעי. היה גאות ושפל. שעם ישראל עברו היה שפל, שהמצרים הגיעו, נהיה גאות. אני אומר לכם, מה מקום בית משוגעים? היו מקבלים אותם, אבל אין מקום. בדיוק כשהיהודים הגיעו, נהיה שפל. וחוץ מזה, רבותיי, מישהו פעם ראה מכם שפל? ראיתם שפל שיורד עד דרגה שאפשר לעבור בתוך הים עד הסוף? איזה שפל זה? זה שפל המדרגה. אין שפל כזה. איזה שפל יש בעולם כזה שפל? ומעניין מאוד, בוא נאמר שאתה צודק. בדיוק כשהיהודים עברו עד האחרון שבהם יצא החוצה, היה שפל. איך שהמצרים הגיעו, וואלה, הם קיבל קריזה, גאו, קח את כולם. אפילו אחד לא נשאר. בואי לה, אתה יותר משוגע ממשוגע. אתה יותר מאמין ממאמין. לא, השני אומר, לא, היה שקע ברומטרי. תקרא לזה איך שאתה רוצה, יש לך שקע בתוך המוח שלך. איך עם שלם בורח ממצרים, שזה בכלל נגד כל היגיון, כי אפילו עבד אחד לא ברח מעולם ממצרים. פה עם שלם יוצא, ואיך העם הזה, רבותיי, עובר ים, ולא קרה לו כלום. והעם שרודף אחריו, כולם נטבעים. שמישהו יגלה לי את הסוד הזה. מה הם באים? בלבל אנשים את המוח. אני אומר לכם, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, זה משהו שזעזע אותי עד עמקי נשמתי. יום אחד, אני זוכר איך זה היה, עברתי ליד איזה מקום, שמעתי מישהו היה שוטף את האוטו בערב פסח, איזה חילוני, הרדיו שלו היה דלוק, ומה אני שומע? הרדיו חילוני, נעצרתי והסתמרתי, השרות שלי עמדו. אני שומע בערב, בעיצומו של ערב פסח, חג של עם ישראל, רבותיי, ברדיו ישראלי, הממומן על ידי הממשלה, יושב לך בן אדם, בתוך האולפן ומסביר למה פסח זה שטויות, אפר לפיו. לא היה ולא נברא, לא היה תורה, כל המצאות, זה הרבנים. אני רוצה לומר לכם רק דבר אחד. אם דבר כזה היה קורה אצל הערבים, שמישהו היה מעיז לדבר נגד הקוראן בצורה כזאת, לא, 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 לא. שאף אחד לא יבין אותי חלילה שאני אומר שצריך לעשות למישהו משהו, חס ושלום.
זה מה שאנחנו שונים מהם, אנחנו לא ערבים. אז אני אומר לכם רבותיי, אוי ואבוי למי שהיה מעיז לדבר כך על הדת שלהם. אנחנו לא נעשה לאף אחד שום דבר. אתה לא תלך להרביץ לאחד שהוא טמבל. הוא טיפש. אבל אני רוצה לומר לכם איזה עזות זאת היא. בערב פסח, אנשים אופים מצות, מכנים סולחן לסדר, ואתה מביא איזה ליצן כזה לעשות צחוק בליל הסדר. והוא מזלזל. אני אומר לכם, אני עמדתי מסומר. לא אכלתי לזוז. אומר, בונו של עולם. כמה אתה רחבן? כמה אתה שומע חירופך ושותק? אני במקומך באותו רגע סוגר לו את האף. סוגר לו את הפה שלא יזיז אותו יותר. מה אתה נותן לו לדבר? דבר. ובאותו שנייה כשכו נותן לו חיות שיחיה ונותן לו כוח בפה לדבר נגדו. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? כמה רחמן הוא השם? לך תדע. אולי יום אחד אפילו זה יחזור בתשובה. היו דברים מעולם. אבל מה אני אומר לכם אחים יקרים? מי שרוצה להכחיש, תמיד יכחיש. ואתם יודעים למה הוא רוצה להכחיש? אם אני יודע, אז מחר אני צריך בבוקר להניע תפילים וישבור שבת, עזוב, עדיף למרוח את זה. העולם נברא מפיצוץ, העולם נברא, הכדור הארץ עומד על שלושה פילים שעומדים על צו, מסכן הצו שעומד למטה, כמה לחץ יש לו על הבטן שלו, מסכן, שלוש פילים וכל הכדור עליו, מסכן, רחמנא ליצלן. כמה מטומטמים היו היוונים האלה, דפוקים במוח. הוא אומר, העולם נברא מאפונה. עשיתי ימיך אפונה, יצא גלובוס. מי שיש לו איזה אפונה שמוציאה בניין, אני צריך לישיבה. תביאו לי אפונה כזאת. מי שיש לו איזה אפונה שמוציאה גם דירה בשבילי, יש לי בית קטן, גם אני צריך איזה אפונה אחת. ויש פה כמה אנשים שרוצים אפונה שתוציא להם את הזיווג שלהם. לא יודע, כל מיני אפונות, אם יש לכם, תביאו לי. בינתיים אני מאפונה שעמדתי רק כשהיא מתפוצצת ונמעכת, לא ראיתי שום דבר. פיצוצים, אנשים פיצוץ. אני מפיצוצים ראיתי רק אנשים מתים, עוד לא ראיתי מפיצוץ יצא משהו בחיים שלי. תביאו לי פיצוץ כזה שזורקים דינמית, יוצא בניין, יוצא רחוב. זה היה דווקא מאוד מעניין, אתם יודעים, אני מאוד אשמח לקבל איזה מדען כזה, שיביא לנו איזה פצצה כזאת שמייצרת דברים. אשפוז בכפייה לא יעזור. מודיע לכם, אחים שלי, מודיע לכם. אם היה אדם שפוי בעולם הזה, רבותיי, זה היה נוח, זה היה אברהם אבינו, זה היה משה רבנו, זה היו גדולי האומה האמיתיים שלנו, בית גדולי האומה, גדולי האומה זה רבי שמעון בר יוחאי, זה רבי אלעזר, זה מרן הרב עובדיה, זה הרב שטיינמן, זה הרב שך, זה החפץ חיים, זה רבי עקיבא איגר, זה חתם סופר, אתה מזכיר את השם שלהם, אתה נרתעת. אני לפני, זכיתי בסייעתא דשמיא, הייתי בצפון השבוע, הייתי שמה, ובחיים שלי לא זכיתי להיות במקום הזה. פעם ראשונה הייתי בחצור הגלילית, בקבר של חוני המעגל. אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, נכנסתי לשמה. בחיים שלי לא קרה לי דבר כזה. אני יושב שמה ואני רק בוכה. הרגשתי כל כך חיבור. הרגשתי כל כך, ממש כאילו, אתה נמצא, זה שער השמיים. אני אגיד לכם, איזה דבר זה? איזה דבר זה? איזה עוצמות אלה, אתה נכנס לקברי צדיקים, איזה עוצמות אלה. אחר כך אתה יורד למטה, יש לך לידו שם את חנן הנכבה, ויש לך את אבא חלקיה, שהם היו הנכדים שלו. בוא נה, אתה מסתכל ואתה אומר, וואו, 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 בוא נה, איזה שורשים יש לנו. אתם חושבים, אתם מבינים רבותיי, כמה צריכים להיות מאושרים, מי השורשים שלנו? אתה רואה איזה גוי מדרוב, שותה ערק, ויסקי זרוק על הרצפה, מי השורשים שלו? המן. עשיו, כל המדרובים של העולם, כל אחד נראה כמו עמלק. ואתה, בואי נצטקל, לאן אתה שייך? הביטו אל אברהם אביכם ושרת תיכון אליכם. כמה אנחנו צריכים להיות מאושרים? אני לא קשור לאנשים טיפשים, אני קשור לעם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. מה שאני רוצה לומר לכם, יש לנו צוואה גדולה, להמשיך את המורשת, רבותיי, ונוח מצא חן בעיני השם. רבותיי, נוח וכל הדומים לנוח מוצאים חן בעיני השם. מציאת חן בעיני הבורא זה הדבר הכי גדול, אומר הבעל שם טוב. אין למעלה מזה. צריכים לעסוק בתורה, לקיים את הצוואה של מרן הרב עובדיה עליו השלום, ולקרב כל יהודי לעבודת הבורא. לקרב את עצמנו לעבודת הבורא. לקיים את השולחן ערוך, כמו שהרב כל כך היה לדבק בהלכה. לקיים את ההלכה בדקדוק ההלכה. לא לברוח. לא לשנות. מה כתוב? תעשה. אסור לדבר בתפילה? לא מדברים. אין תירוצים. תשמע,
אין תשמע, לא שומע, השם לא ישמע אותך. לא תכל לבוא לגמיצי של מעלה. תשמע, הייתי חיה... אתה יכול לדבר שם. אתה תהיה אילם. ליד הסטייפלר אנשים נהיו אילמים. אתה תעמוד לפני הבורית ברך, אתה לא תהיה אילם. רבי שמעון ברוך עכשיו אותך, אומר לך, למה דיברת בתפילה? תשמע, איזה תשמע, היית מת במקום. רק אומר לך למה דיברת, היית מת. אם היית מוציא מילה, הוא שורף אותך עם העליים שלו. מה? רבותיי, זה לא רבי שמעון. זה לא משה רבנו, זה הבורית ברך ישאל לך. אתם מבינים מה שזה? מה אתה מדבר בתפילה? מה אתה מדבר באמצע קידוש שאתה צריך לצאת ידי חובה? מה, מה? רבותיי, בואו נעשה את הדברים כמו שצריך, כמו שכתוב בהלכה, למה צריך שנות? כל המשנה ידוע לתחתונה. אני אומר, רבותיי, כל אחד מאיתנו, אם הרב היה חי פה ועכשיו היה עומד פה, מה נראה לכם שאני אומר לכם? חברים יקרים, אני אומר לכם הרב, אני אומר לכם, אתם רוצים עולם הבא והעולם הזה גם יחד, תבואו לשיעור ותביאו אחרים, תחזקו את השיעורים. רבותיי, כל מי שבא לשיעורים מתחזק. השבוע, סיפרתי לבן שלי רב שמואל, השבוע הייתי ביהוד, ואמרתי להם את מה שאני אומר לכם. אמרתי להם, אין לכם מושג מה זה בן אדם אחד שבא לשיעור. תביאו אנשים, חורף, עכשיו פחות תעבות. מתחיל להיות חושך מוקדם, אנשים יותר מכונסים בעצמם, יכולים לבוא, מקבלים הרבה יותר מוסר. ככה כתוב בספרים. פתאום, ואני כל השיעור קולט שתי בחורי ישיבה יושבים בשיעור, ואני אומר, בוא נהלם איפה הגיעו. איך שאני אומר את המילים האלה, אחד מהם גבוה כזה עם חליפה, מקבעת, כאן, כבוד הרב, אני יכול להגיד משהו? מה זה הבחור ישיבה הזה עושה פה וגם קם רוצה, מה אתה רוצה? אמרתי לו, כן. הרב, אני רוצה להגיד פה לכולם, אתה רואה אותי? אתה מכיר אותי? אמרתי לו, לא. אמר לי, אני באתי לפה חילוני, אני ואחי. שתי בחורי ישיבה. לומדים כמה שנים בישיבות, הגענו פה חילונים. היינו מכנסיים קצרות, חולצה קצרה. בדרך כלל אנחנו נראים היום, לומדים תורה! הכל בזכות השיעורים של הרב. פה ישבנו, פה התחזקנו, פה הלכנו לישיבות. כולם מחאו להם כפיים, כולם מתרגשים, אמרתי להם, אתם רואים? הייתי בקבר של כל חור שאני הולך, כבוד הרב, כבוד הרב, עזבו אותי, מאיפה אתה מכיר אותי? הנה הרב מהיוטיוב, אני שומע אנשים מאחוריי, זה הרב מהיוטיוב, איך קוראים לו? אחד אומר לו, קרבנו לעבודתך, לא ידעתי שקוראים לי קרבנו לעבודתך. הייתי ברשב"י, אחד אומר לו, זה קרבנו לעבודתך. טוב, טוב, בא אליי אחד, אתם לא מאמינים, הנה הבן שלי רב שמואל ראה אותו. הגיע אליי אחד בחוני המעגל, הנה, הוא שריך אותו. כבוד הרב זר? בנו שלום, גם מאמריקה? מה עכשיו? אמרתי, בוא נראה עכשיו איזה קוסמות. אני שנים שומע את הדיסקים שלך באמריקה, אתה לא יודע איך התחזקתי מהדיסקים שלך, וזה הכל בזכותך, ברור שתערב, תברך אותי. אמרתי, וואו, כל חור שאני הולך, רבותיי, אתם לא מאמינים. אנשים שאני, אברך, אנשים נראים, מה, נראה לך דעתי מבני ברק? זה, בוא נלמד, זה לפני כמה זמן, היה חילוני. שיעור אחד הוא שמע. זה שמע שתי שיעורים. זה עוקב. זה הולך. מה אתם חושבים? אני סיפרתי לכם פעם, רבותיי, מישהו התקשר אליי, אומר לי, הרב, אני רציתי להגיד לך משהו, אני רוצה לשלוח לך כסף. אין לי כסף, אני אשלח לך 100 דולר. ותדע לך 100 דולר היום, אם היה לי בזמנו, שהיה לי את הכסף שהיה לי אז, הייתי מיליארדר, הייתי שולח לך מיליונים. אני רוצה להגיד לך משהו. אומר לי, אתם זוכרים את הנפילה הגדולה שהייתה של ה... איזה שנה זה היה? הנפילה הגדולה שנפלו כל ה... 2008? נפילה רצינית. אומר לי, הרב, אני הייתי בדרך למזח. להתאבד. בדרך היה מונח, הלכתי להגיד לקדוש ברוך הוא סליחה, שזה מה שאני עושה, אין לי ברירה, והיה מונח שם איזה דיסק שלך, היה כתוב עליו כמו אוויר לנשימה. מי שמע פעם את הדיסק הזה? זה דיסק בדיוק מדבר על הדברים האלה, כמה אדם צריך עידוד עצמי וכמה להאמין בעצמו. פילי פלאות. אומר, אמרתי לעצמי, אתה יודע מה? בוא נשמע מה יש לו למכור לי לפני שאני הולך למעלה. ישבתי ושמעתי את הדיסק הזה, ושמעתי כאילו אתה מדבר אליי. אומר, הלכתי להתאבד ולא התאבדתי בסוף. אתם שומעים מה אני אומר לכם? חזרתי בתשובה, אומר לי, יש לי 100 דולר לשלוח לך, זה בשבילי עכשיו מה שיש, שיהיה לי, אני אשלח לך עוד. מה אני אומר לכם? חיים יקרים, אתם לא מבינים כמה אתם יכולים להציל. הגברים והנשים. כל אחד מאיתנו, אה? בתשליך האחרון, הנה הוא מזכיר לי, היינו בתשליך, מי שזוכר, בערב כיפור, תשליך של הבן איש חי, בלשון חכמים. אני מסיים את התשליך, אני רואה מישהו מחכה לי. מי זה? חסיד. שטריימל ו... שלום כבוד הרב. נו מה עכשיו? תדע לך, אתה רואה אותי חסיד? אם חסיד תתחסד. תדע לך, אני הייתי חסיד אבל... כלום, סתם, מלבוש, אבל בפנים רקוב. אמר לי, אני שמעתי את הדיסקים שלך בלי הפסקה. אמר לי, היום אני אראה שמיים שומר מצוות כמו שצריך רק בגלל הדיסקים שלך. אמרתי, השתבח שם הולד, אולי נפתח איזה חסידות. חסידי גור, כאלה קטנים נעשה, נגדל אותם. אז מה אני אגיד לכם?
אין אחד שלא צריך את זה, חסיד, בחורי ישיבות, אתם כמה בחורי ישיבות אני מכיר, אומרים לי הרב, אני בתוך הישיבה, כמעט התרסקתי, מה החזיק אותי הדיסקים שלך. זה לא מפסח על אף אחד, כולם צריכים את זה וגם אני צריך את זה. אני מדבר, אני מתחזק. מה שאני אומר לכם, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו יכול לעשות וצריך לעשות וחייב לעשות. אם הרן הרב עובדיה בגיל כזה מבוגר, היה הולך ומקטט רגליו, מה שצעיר לא מסוגל לעשות. אז אני חושב שזה מחייב את כולנו. ורבותיי, אנחנו נמצאים ככה בהילולה של מרן הרב עובדיה, ממש סמוך ונראה, בשבת זה ההילולה. ויש לנו איזו משימה שאנחנו רוצים לעשות אותה, וכל אחד יכול להיות שותף בה. רוצים להוציא בעזרת השם ספר מכל החוברות של המלאכת יוסף, וכל אחד יכול להיות שותף בדבר הזה. רבותיי, זה זכות עצומה להוציא לאור את הדבר הזה, שמזכה את הרבים ברמות שאין דברים כאלה. כולם באים ואומרים, הרב, אתה לא מבין איך זה הפך לנו שולחן השבת. בעזרת השם, אפשר להוציא את הספר הזה, יש לו עלות, ואכן הקדשה בספר, מי שיקח היום יקבל גם שמן וגם נר למרן הרב עובדיה, 500 שקל הקדשה בספר, ואתה זוכה בזה. אז בעזרת השם יתברך, מי שרוצה להיות שותף, זכותו גדולה ועצומה, ודאי שעושה נחת רוח לרב, הרב לא נשאר חייב לאף אחד, צדיקים מחזירים חזרה, מי שרוצה להיות שותף ולקחת.